יושב בשקט. בוקר טוב, יום ראשון בשבוע. אני שמחה שבחרתם להצטרף אלינו לעוד תוכנית של המקצוענים. התוכנית שמשתדלת להביא לכם כל שבוע את האנשים הטובים בתחומם. איתנו באולפן היום נמצאת תמרה אור סלילת. תמרה מעידה על עצמה שהיא משוררת, ציירת, הילרית ואפילו מורה לאנגלית. רוב הזמן. רוב הזמן, גם מורה לאנגלית. משוררת. יש שני ספרים שכתבת לפני כמה וכמה שנים, ועכשיו אחרי 20 שנה יוצא ספר חדש שלך. לפני שניגע בספר החדש, בואי באמת נדבר ככה קצת על הספרים הוותיקים יותר. כן, הספר הראשון יצא ב-91, ילדים עשויים מחומר חלומות, בעריכת נתן ונתן. הייתה לי הזכות עוד לקבל אותו כעורך, אדם מדהים, מקסים, בספריית פועלים. הספר השני יצא ב-1994, בעריכת איתמר יעוז קסט, שוב עורך מדהים, משורר, משכמו ומעלה, וזה בהוצאת עקד. את שני הספרים האלה היום אי אפשר למצוא בחנויות, אבל את בקרוב תשיקי אתר אינטרנט. נכון. שעל תאריך הפתיחה שלו אפשר יהיה להתעדכן בדף הפייסבוק החדש שלך. כן. ובתוך האתר ניתן יהיה לקרוא את השירים וגם להוריד אותם בתשלום. לקבל עותק דיגיטלי. לקבל עותק דיגיטלי. היום אנחנו בעידן האי-בוק. כן, היום אנחנו קצת פחות משתמשים בנייר. אז שני הספרים האלה שהם אי אפשר לקנות בחנויות, אוטוטו אפשר יהיה להוריד אותם בקבצים דיגיטליים דרך האתר. ועכשיו הספר שיוצא אוטוטו בספטמבר. 20 שנה, כן. אחרי 20 שנה, אז הוצאתי את הספר הזה, שבעצם מסכם מסע של 20 שנה בחיי. חלק קטן מאוד מהשירים יצאו, שיר אחד נדמה לי, או שניים היו בספר השני, אבל רוב השירים מתפסים פה לראשונה. באמת המון תחנות בחיים. המון תחנות בחיים שמתנגזים לתוך, לתוך ספר השירה הזה. לתוך הספר הזה, כן. אוקיי. בואו נספר קצת על התחנות שעברת בחיים כדי להגיע, באמת לאגור את כל השירים המדהימים האלה. אני קראתי ככה קצת במהלך סוף השבוע לתוך ספר. אני מאוד מאוד מחוברת לטבע ולנוף של הארץ. גרתי ברמת הגולן, בקיבוץ קשור, אחר כך עברנו לפוריה עילית, אחר כך אחרי שהתגרשתי עברתי להרבל. וכל הנופים האלה נמצאים פה בספר הזה. בגלויות מקומיות קראתי להם. יש שירים לגינה שלי בהרבל. יש שירים שכתבתי בערים אחרות, בפריז, ברומא. אוי, שקיבלת השראה גם מהנוף המקומי ומהאוכלוסייה המקומית. כן, שנתנו, הם נתנו את ביטוים בתוך השיר, הנוף החיצוני, אבל זה גם נוף פנימי, כי זאת אני שמתבוננת תמיד. אוקיי, אז כל הספר הוא למעשה נקודת מבט פנימית שלך? בוודאי. בהתייחס למקומות שבהם את נמצאת. בוודאי, זה חייב להיות ככה. אני לא יודעת, אני קטונתי, אני לא משוררת. כן. אוקיי. ויש גם תחנות בחיים האישיים שלי. אז יש את הבור השחור של החיים שלי. שגם הוא חלק מההשראה ליצירה. נכון, בסופו של דבר, כן. אבל בשנת 2003, הבן שלי, שהיה אז בן 15 וחצי, התאבד. החיים קיבלו תפנית... לא היו חיים. כן. היו, עובדה שאת יושבת איתנו פה עם האסון הנורא, זה גם בעקבות ההתאבדות של הבן, עברת גירושים לא פשוטים. נכון, נכון. והכל היה בבת אחת, ומאוד קשה, מאוד קשה. ובכל זאת לקחת את כל המקום הקשה הזה, ויצרת ממנו משהו שהוא את. משהו שככה נותן לקורא קצת להתבונן פנימה, לאו דווקא לתהליכים הקשים שעברת, אבל באופן כללי לנבחי נשמתה של תמרה.
כן, קודם כל מכיוון שאני משוררת וגם ציירת, אז האומנות היא דרך ההתמודדות שלי. כשאני מעבירה את הכאב או את המחשבות או את הגעגועים דרך המילים, הכאב נעשה איכשהו נסבל יותר. הכאב נהיה יותר נוח. כן, משהו כזה. כן. ומה שאני גיליתי במשך השנים זה שככל שהשיר אישי יותר, הוא גם ציבורי יותר. כי ככל שאני מדייקת יותר בתחושות הפנימיות שלי, אז האנשים יותר מתחברים. אבל זה נורא ברור, כי תמיד כשמישהו נוגע באמת שלו, באמת באמת שלו, הוא לא מתחשב במה הוא חושב שרוצים לשמוע, אלא מביא את האמת שלו, אזי יותר ויותר אנשים מתחברים לאמת הזו, כי עם כל מה שקורה, אנחנו עדיין יצורים שמתחברים לאותנטיות, לאמת. נכון. גם לכריכה של הספר יש סיפור מעניין. זה ציור של נוף רמת הגולן. כן, ציור. שהשתתפת, זה איזושהי תערוכת ציורים שהשתתפת בסובב כנרת? הציור הזה הוצג מספר פעמים, כן, בתערוכות של אומני סובב כנרת. כן, זה ציור שלי. אוקיי. זה ציור של נוף רמת הגולן, שהייתי מאוד מחוברת אליו, וציירתי אותו הרבה, גם בפחם, גם בשמן. היו לי מספר תערוכות. זהו, אז איפה באמת אפשר לראות ציורים שלך? הם מוצגים איפשהו? או שהם גם יוצגו באתר אינטרנט שעולה בקרוב? קודם כל אפשר לראות אותם ברשת, הם נמצאים ברשת, אפשר לראות אותם באתר אינטרנט. אני כל שנה תורמת ציור לתערוכה של בנק הפועלים, לוועד למלחמה באיידס. אוקיי. כן, ובארבע שנים האחרונות הם גם נמכרו. זה כן. תמיד כיף. כן, יש היום שני ציורים שלי בגלריה בעמק חפר. הגלריה של לילי כהן. ואולי ככה בקרוב... של לימור כהן, סליחה. של לימור כהן. כן. ואולי ככה בקרוב תחליטי באמת מתוך כל מה שפורץ איתך החוצה, להפיק עוד איזושהי תערוכה. אני מבינה שהספר יצא לקראת ספטמבר. כן. ואני מבינה שיהיה ערב השקה. כן, יהיה ערב השקה בפלא בתל אביב, שזה מקום מגניב ומקסים, כזה בוכניקי כזה, ב-22 לאוקטובר. ב-22 לאוקטובר, כן, והספר יצא לחנויות מתי? בספטמבר, מתי שהוא אוקיי. כן. אוקיי. והערב השקה איתך כמובן, בהשתתפותך, כן. עם הקראת קטעים מהספר. כן, האמת היא שכשדיברתי עם אילן שיינפלד, שהוא העורך וגם המוציא לאור של הספר, על ערב ההשקה, אמרתי לו, תקשיב, אני לא רוצה אותו דבר כאילו כמו שכולם עושים, אני לא רוצה נאומים, אני לא רוצה זה, אני לא רוצה להרגיש מרכז הערב, זה לא אני, זה השירים. זה השירים. ברגע שהוצאתי אותם, כאילו זהו, הם עוברים הלאה, הם שייכים לעולם, אני רוצה שאנשים יקראו אותם, ינכסו אותם לעצמם, ייתנו את הפרשנות האישית שלהם. את יודעת... אני שונאת את השאלה, למה התכוון המשורר בשירו? אין למה התכוון. זה בכלל לא רלוונטי למה התכוונתי. אני כתבתי מתוך מה שכתבתי. עכשיו את לוקחת, מעבירה את זה דרך הפריזמה האישית שלך, השאלה היא מה זה אומר לך. זה מה שמעניין כל כך זה מה שמעניין כל כך בשירים. כתב על זה לפני הרבה מאוד מאוד שנים זוהר ארגוב, שכתב שיר שהוא רצה שהוא יהיה רק שלו פרטי, אבל ברגע שהוא יצא החוצה הוא הפך להיות נחלת הכלל. וזה היופי בכתיבה, היכולת באמת לקרוא ולהעביר את מה שאת קוראת דרך הפילטרים שלך, דרך החוויה האישית שלך. נכון. לא כל משורר ולא כל כותב מסוגל להפוך כל שיר לחוויה אישית של מי שקורא אותו, אבל כשאת כותבת את זה מלכתחילה מתוך כוונה להנחיל את זה לכלל, זה כנראה עובר, כי גם אני היום בבוקר בדרך לאולפן קראתי שיר שפשוט עבר דרך הפילטרים שלי ודיבר על מקום שאני נמצאת בו. וכשזה קורה, זה קסום בעיניי. כשהשיר מצליח לעבור את המחסום הזה של הבין אישי והופך להיות משהו שאת מרגישה מתוכך, זה הקסם של האומנות. אז עכשיו אנחנו ציינו בתחילת התוכנית שאת משוררת, ציירת,
הילרית ומורה לאנגלית. השאלה שאני אשאל אותך היא בטח כמו לשאול אימא איזה מהילדים שלה היא הכי אוהבת. אבל לאיזה מכל התחומים שאת עוסקת בהם את הכי מחוברת? זה באמת קשה לשאול. ידעתי. אני מורה לאנגלית כבר 24 שנים ואני אוהבת את זה. אני אוהבת להיות מורה, אני לא מורה שחוקה. אני קמה כל בוקר בשמחה לעבודה. כי את מהמורות שעדיין עושות את זה מתוך שליחות. וגם מתוך שליחות וגם מתוך אהבה וחיבור לתלמידים וכיף לי להיות איתם וכיף לי להיות בבית ספר. וזה משאיר אותי צעירה כל הזמן כי אני מחוברת אליהם. כן, לגמרי. אני לא יכולה לתאר את החיים שלי בלי העבודה הזאת. אבל מצד שני גם הקטע של היצירה מאוד מאוד חשוב לי. הקיץ הזה, את כל הקיץ הקדשתי לספרים שלי וליצירה שלי, לא נסעתי לשום מקום, וזה בשבילי הכיף הכי גדול. לא יודעת. לא יודעת להגיד לך, לא. טוב, זו תשובה מקובלת עליי. שני הספרים הקודמים שלך, ילדים עשויים מחומר חלומות, ורק אהבה יכולה. למעשה הספר השני הוא פועל יוצא של הספר הראשון. לא בדיוק, אבל הייתה לי איזו בדיחה כזאת. אז גרתי בקיבוץ גשור כשהוצאתי את הספרים, והספר הראשון גם יצא במימון קרן חבצלת של השומר הצעיר, וכולם בקיבוץ ידעו ומאוד עודדו אותי וזה, וזה היה ספר על ההריונות והלידות של הילדים שלי, שזה היה אז האירוע הכי גדול בחיים. גם נולדו מהר אחד אחרי השני בהפרשים קטנים שלושתם. ואחר כך, אחרי 4 שנים, יצא עוד ספר, רק אהבה יכולה, ושאלו אותי בשבילי הקיבוץ, כאילו, על מה הספר השני? אז אמרתי להם, אתם זוכרים את הראשון, שזה היה על הריונות והלידות? אז השני זה על איך עשיתי אותם. בסדר. זה ספר של שירי אהבה ותשוקה וגם פרידה וכל מה שכרוך בך. כל מה שכרוך בך. בשיחה המקדימה שלנו לשידור, סיפרת לי שיש פה שירים שכתבת לפני 4 שנים, לא כולם חדשים מעכשיו. כן. ושאלתי אותך, האם שפצרת או האם שינית משהו בשירים שכתבת מזמן והעלית אותם רק עכשיו? כן, בוודאי שכן. כאילו, תמיד משנים ואחרי שנים, במיוחד את רואה ככה את כל הניואנסים הקטנים שאת יכולה לשפר. זה תהליך שיפור תמידי. כאילו, אם תשאלי משוררים, הם יעדיפו לשנות את שיריהם שוב ושוב ושוב לנצח. כן. אבל צריך לשים איזושהי נקודה ולהגיד סטופ עד כאן. אבל זה מגיע כמה. כי התקופה השתנתה והדרך המקום שממנו את יוצרת השתנה, או כי התחלת לחשוב מה יגיד הקהל הנוכחי, הקהל עכשווי, לא, על לא. משהו שכתבתי לפני 20 שנים. לא, קודם כל כמשוררת, כאומנית, בכלל אסור לך לחשוב על הקהל. אם את יוצרת בשביל הקהל, זה תמיד יוצא משהו נמוך, רדוד, לא... זה בדרך כלל מה שקורה למשוררים או כותבי ספרים שהוציאו איזה שלגר, והם מצופה מהם... הם לכודים, נכון. מצופה מהם לתת עוד שלגר, ואז הם קצת הולכים לאיבוד שם. נכון, זה לא מהמקום הזה, זה מהמקום קודם כל של שכלול היכולת הטכנית. ככל שעובר הזמן, את משתפרת, את יותר טובה, ואת רואה את הדברים שלא ראית אז. חוץ מזה, אנחנו כל יום אחרים. כל יום, כן. כל יום אנחנו אחרים. אבל רוב השירים שכתבת, גם אם הם נכתבו לפני 4 שנים, ואת קוראת אותם היום, את עדיין מצליחה למצוא בהם משהו רלוונטי. כן. או שהם מעוררים בך געגוע וזיכרונות. זה הכל, הכל ביחד. אבל השירים שנכנסו לספר זה באמת השירים שהם עדיין רלוונטיים בשבילי, עדיין טובים בעיניי, עדיין מייצגים. היו הרבה שירים שלא הכנסתי. הרבה שירים שכתבת שלא הכנסת לפה. זה אומר שיש לנו למה לצפות. יש עוד כמה פנינים באמתחתך. אני עוד ממשיכה לכתוב, יהיה את הפנינים הבאות. אוקיי, את יודעת, את ככה דיברת איתי מקודם על זה שאת רוצה שהערב השקה יהיה מיוחד. נכון. וככה בראש רצות לי כל מיני רעיונות, אנחנו נדבר עליהם בסוף התוכנית. אז הלחנתי 3 שירים. אוי, זה בדיוק היה הרעיון שלי. תקשיבי, זה מדהים, כאילו זה אף פעם לא קרה לי. פתאום הגיעה מנגינה של השיר, ומהמם. אז את הלחנת? אני לא למדתי אף פעם מוזיקה, אבל אני מאוד אוהבת מוזיקה, יש לי הרבה חברים מוזיקאים.
ובאתי אליהם עם הלחן, ואמרתי, תגידו, כאילו, שווה משהו? וזה, אמרו, כן, וואלה, יפה. אז מי ישיר אותם באמת מולחנים? אז נתתי אותם למעבד מוזיקלי, וגייסתי את החברים שלי, יש לי הרבה חברים זמרים, והם ישירו אותם. אז אנחנו ניקח את השירים שאת מוציאה, ואנחנו נשים אותם כדגל לרדיו החיים הטובים, ברדיו שלנו. אנחנו נשמח מאוד להשמיע אותם. ברגע שנקליט אותם. ברגע שנקליט, אם תועילי בטורך לתת לי ככה לראשונה להשמיע אותם, אני ממש ממש אשמח. ככה בפתיח סיפרתי שאת גם הילרית. כן. איך זה מתקשר לעבודה שלך כמשוררת, כציירת, כל העבודה עם האנרגיות? זה ככה משהו שמחבר, זה משהו שמקשר? זה מאוד מחבר, זה כל השקפת העולם שלי, רוחנית כזאת, ו... אני רואה, אני מרגישה את כל האנרגיות שמחברות, שעוברות, זה חלק ממני, זה חלק מהעולם שלי, זה גם נכנס לשירים. אפשר לראות את זה הרבה בשירים. את העבודה שלך עם האנרגיות. כן. שאלה נוספת לי אלייך, ככה שהיא די מעניינת. את מלמדת בבית ספר. חלק מלימודי בית ספר, חלק מלימודי ליבה הם שירים. את נוגעת עם התלמידים שאת מלמדת אותם בשירה שלך? לא. בשירים שלך? לא, אני לא יכולה. לא, זה לא ראוי. הם יודעים שאת כותבת? הם יודעים שאני משוררת, כן. הם יודעים. בסוף השנה, כשיש איזה מין שיעור סיכום כזה וזה, מדברים על תוכניות לחופש הגדול, אז אני לפעמים מביאה להם איזה ספר להראות להם ואומרת להם, אתם רואים, כאילו זה הספר שלי, אני הולכת לכתוב עוד, אני זה, ככה גם כדי לעודד אותם. לקרוא ולכתוב. כתיבה היום משהו הפך להיות נזיל, גם השפה, גם האותיות. כן. אנחנו כותבים רק בפייסבוק או... גם. ככה... ולפעמים אנחנו משחקים גם משחק שאני אומרת להם, תמצאו לי מילה בשפה העברית שאני לא מכירה, לא יודעת מה המשמעות שלה, אתן לכם איזה צ'ופר, איזה פרס, איזה זה. הם עוד לא הצליחו. לא הצליחו להתקיל אותך. לא. הם מנסים, הקטע הוא שהם מנסים, את מבינה? תקשיבי, אני בתוך... הם הולכים וקוראים מילונים וזה, ויציג לפתת, ואני מבסוטית, כי הם לומדים עברית תוך כדי. אני בתור תלמידה, אני חושבת שאחד התחושות הכי נעימות היו לי אם הייתי מצליחה להתקיל את המורה שלי. כן. אם אני אבקש ממך ככה, מתוך הספר, אני ממש אוהבת את הקריכה שלו, אם אני אבקש ממך ככה מתוך הספר לבחור שיר שאת, עוד הפעם, להגיד שאת הכי אוהבת, זה יהיה לא פייר. אבל ככה... זה באמת יהיה לא פייר. אבל בואי ככה, תני לנו איזה שיר שאת היית ככה חושבת שישקף אותך הכי הכי נכון. אז... אם דיברת על אנרגיות, אז נקרא שני שירים קצרים על אהבה. על אהבה. שני שירים על אהבה. אבל לא אהבה של גבר לאישה או אהבה רומנטית. לא, אהבה אוניברסלית. אהבה כתדר הכי הכי בסיסי. הכי יסודי של היקום. אהבה. איך נקרא שיר? זה מתוך המחזור אחד אלוהינו. אוקיי. שזה מחזור של מספר שירים? של מספר שירים. שנמצא בתוך, אוקיי. כן. אנחנו חיים בשדה של אהבה. רוטט כשדה חיטה מוזהב ברוח. איתנו, סביבנו, בתוכנו. שוטט כשדה קלניות שניתזו מליבו של החורף. מעשה האהבה כבריאת העולם. זה וזה נבראו בהבל פה, מבט סמיך מרגש. ליטוף כליל על פני כיפת שמיים. האהבה היא הקבוע היחיד שאינו משתנה במשוואת אלף נעלמים. שלא כמו ההימלאיה או השמש, היא נצחית, הורגת אותנו אל תוך הרשת הקוסמית. וכשנמות, שבעי חיים או רעבים לעוד שנה,
מכל מעשינו המפוארים ומכל מחדלינו הנוראים, תיוותר רק האהבה שיצרנו בליבותינו הפועמים. תיוותר רק האהבה שיצרנו בליבותינו הפועמים. זה אומר שאנחנו יכולים לעשות הרבה בחיים. בסופו של דבר, מה שיזכרו לנו זה את יצירת האהבה. נכון. וואו. כמה אהבנו, את מי אהבנו, זה מה שנשאר. מה יצרנו מהאהבה הזאת? מה יצרנו עם האהבה הזאת? רוב השירים פה מדברים על אהבה? במובן זה או אחר כן, כי בעצם האהבה היא הכל. זו גם יצירת אהבה שלך, למעשה הספר שירים הזה. בוודאי. ואת בטח תשאירי אחרייך בהמון גאווה ובהמון הודיה את יצירת האהבה הזו שלך. נכון. התמרות, ספר של תמרה אור סלילת, שיצא לאור בספטמבר, ערב ההשקה יהיה באוקטובר, ויש לך דף פייסבוק עסקי חדש, כן. שנקרא התמרות, נכון. ששם את באמת מספרת על האהבה שממנה את יוצרת. כן, אני גם שמה שם ציורים שלי ועוד כל מיני דברים, מספרת על, על רקע, על איך יצרתי את השירים. זה יש מעניין. שם גם ראיתי ציורים משלבים בתוכם סיפורים, ציורים שציירת. כן. שמשלבים בתוכם שירים. אחד השערים של הספר זה מתוך ספר האומנות שלי, שירת האדמה. ששם כתבתי שירים של שירי נוף וציירתי. אז אני מעלה את הדפים האלה לדף באינטרנט, שזה כמובן לא מופיע בספר, אז כדאי להסתכל. והאתר אינטרנט הזה שלך, שעולה לאוויר עם יציאת הספר בערך בספטמבר, יכיל בתוכו לא רק את תמרה המשוררת, אלא גם את תמרה הציירת ואת תמרה המטפלת בהילינג. המורה לאנגלית שם תקבל בטח קצת פחות מקום. אני מתארת לעצמי. אז שם באמת יוכלו לצפות ולראות ולהתרשם גם משירים מהספרים הקודמים, גם מציורים שציירת ועוד תציירי ואת מציירת, ובטח ובטח מהספר החדש, מהספר החדש שלך, התמרות. כן, ואנחנו נעשה שם גם מדור של סדנאות כתיבה ועריכה. בוא נדבר קצת באמת ככה בכמה דקות האחרונות שנשארו לנו על סדנאות כתיבה יוצרת. כתיבה היא דרך מאוד מיוחדת להוציא החוצה. אבל אנשים פוחדים לכתוב, כי כשאתה כותב, אז האמת ניבטת לך מהדף מול העיניים. ואז אתה פוחד שעוד מישהו יראה, שזה לא רק אתה תראה, שעוד מישהו יראה את מה שהוצאת החוצה. אבל כתיבה היא דרך טובה מאוד לשחרר. מצוינת. היא דרך נהדרת. היא גם דרך להרחיב את המנעד התחושות שלך ומנעד המחשבות. כן, יש לי תעודה של מנחה לקבוצות לכתיבה יוצרת, ואני רוצה להתחיל לעסוק בזה יותר. והסדנאות האלה לא רק לכאלה שכבר כותבים, זה בטח גם יהיה, לאלה שלא התנסו אף פעם בכתיבה ומאוד רוצים לנסות. בואי ניתן ככה גם למי שרוצה לדבר, לשאול, להתעניין את מספר הטלפון שאפשר להשיג אותך, ואת האימייל שלך, מי שירצה ככה לשאול שאלות. מספר הטלפון שלך? 052-862-5082. והאימייל שאפשר יהיה לפנות? האימייל זה השם המלא שלי, תמרה אור סלילת. זה tamara.or.slilat@gmail.com. ואם אתם לא מצליחים, כנסו אליה לפייסבוק. תכתבו התמרות בפייסבוק, מיד תגיעו. בוודאי, הודעה קטנה באינבוקס, ותמרה איתכם. התמרות, הספר של תמרה אור סלילת, שיוצא לאור בספטמבר, ערב השקה באוקטובר. אנחנו כמובן נפרסם את ערב ההשקה, ואנחנו נשמח שתגיעו. תמרה,
תמר אור סלילת, שירי אהבה. תודה רבה שהייתם איתנו, ושיהיה לנו שבוע נפלא ופורה.